כשאני מדברת על ההתחלה, מה המקרא יודע להגיד לי על ההתחלה? וכאן אנחנו נתחיל תכף לדבר על התפיסה המקראית של ירושלים. ירושלים נקראת עיר דוד, ירושלים נקשרת לדוד, ודוד הוא שייך למאה העשירית לפני הספירה. כן, כשאנחנו מדברים על המאה העשירית לפני הספירה, אנחנו מדברים בין השנים 1000 ל-900 לפני הספירה. זאת התקופה שאנחנו מדברים עליה, התקופה שבה לפי המקרא, אין לי מקורות אחרים לתקופה הזאת, זאת תקופה שיש יש אופל של מקורות מחוץ למקרא. המקרא הוא המקור היחיד שמספק לי נתונים על התקופה הזאת, והנתונים האלה הם מאוד מסקרנים ומאוד מאוד בעייתיים. אבל הוא מדבר על כך שדוד מקים ממלכה, אנחנו קוראים לה ממלכה מאוחדת, משום שאחרי שדוד ימות, שלמה יחליף אותו עם מות שלמה, סביב שנת 930 לפני הספירה, כן, אנחנו פה פחות או יותר מדברים על סביב שנת 930 לפני הספירה, כלומר 70 שנה ששלטו שני המלכים האלה, אנחנו מדברים על חורבן או התפרקות של הממלכה המאוחדת, ויקומו לנו שתי ממלכות, אחת בצפון בשם ממלכת ישראל, ואחת בדרום, שירושלים ממשיכה להיות הבירה של הממלכת יהודה. זה הסיפור המקראי. אז כשאנחנו מדברים על ראשיתה של ירושלים, על הקמתה כעיר בירה, על הקמת בית המקדש, שהתנ"ך מייחס אותו כמובן לשלמה המלך, אנחנו מדברים על המאה העשירית לפני הספירה, ולכן כשאנחנו מחפשים את ירושלים, את ההתחלה שלה כעיר ישראלית, כי הייתה קיימת עוד קודם לכן כעיר כנענית, אבל כשאנחנו מחפשים את הראשית שלה כעיר ישראלית, אנחנו מחפשים את המאה העשירית לפני הספירה. והמאה העשירית בירושלים לפני הספירה זה, איך לקרוא לזה, האוצר. האוצר שאותו מחפשים ושלא מוצאים אותו. וזאת נקודה שאנחנו נצטרך לחזור אליה בהמשך, כשאנחנו נדבר על הנתונים הארכיאולוגיים שמצטרפים לתמונה, אבל כרגע אנחנו עוסקים בספרות, כרגע אנחנו עוסקים בתנ"ך, ואנחנו רוצים לראות איך התנ"ך מציג את ירושלים, וירושלים מתוארת על ידי התנ"ך כעיר שהיא מרכז כמעט הייתי אומרת של אימפריה. כן, שלמה מולך מנהר פרת ועד מצרים, אוניות שלו נוסעות לאפריקה ומביאות כל מיני שנהבים ותוקים וקופים, והדברים האלה כולם חוזרים לעיר דוד, וכשאנחנו שואלים את עצמנו איפה העיר הזאת, המקום היחיד שאפשר לחפש אותה זה כאן, לא במקום אחר, והחיפושים כרגע העלו חרס בידם, מצטערת על המשחק מילים, אבל כרגע אנחנו בבעיה מאוד מאוד קשה עם העניין הזה, שאנחנו נחזור אליה בהמשך, מה עושים עם הדיסוננס הגדול הזה בין הסיפור המקראי ובין התמונה הארכיאולוגית. דוד הוא זה שנעשה מזוהה עם העיר, עקדה. לא, אברהם מגורש מהעיר במילים אחרות. ירושלים היא נוכרית, והתנ"ך מדגיש את זה שהיא נוכרית פעם אחר פעם אחר פעם, למרות שפה ושם יש לנו רמזים אחרים, מישהו כאן הזכיר את אדוני בזק, ואני לא אכנס לזה, בשופטים א' יש סיפור של כיבוש ירושלים, אבל הוא איכשהו גם כן מושכח. דוד זה שכובש את ירושלים לראשונה. לא נכבשה לפניו, הייתה יבוסית, הייתה לא חשובה. מי שמכיר את הסיפור בפרשת מה שנקרא פילגש בגבעה, שופטים פרק י"ט, אחד הסיפורים הכי קשים במקרא, של נער לוי שהולך עם הפילגש שלו מבית לחם צפונה, והם עוברים ליד ירושלים, והנער אומר, אולי נלך לישון בעיר הזאת, והאיש הלוי אומר, לא, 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 לא נלך ללונבה, כי עיר נוכרי, עיר יבוסי, אנחנו לא הולכים לישון שם, מי יודע מה יעשו לנו שם? כמובן שאז הם מגיעים לגבעה ו... קורה הנורא ביותר, והאישה נאנסת ואחר כך נרצחת, והסיפור הוא סיפור מאוד מאוד קשה. אבל זה לא הסיפור שלנו, מה שחשוב לנו זה שירושלים נשארת על פי הרובד המרכזי במקרא נוכריה עד ימי דוד. דוד, זאת הדמות שלנו. אי אפשר לנתק את דוד מירושלים, אי אפשר לנתק את ירושלים מדוד. עיר דוד, דוד, דוד הוא זה שכובש אותה, דוד הוא זה שמייסד בה את מקום המקדש, למרות שהבנייה עצמה נדחית לימי בנו, שלמה, הוא זה שרוכש את המקום, שקונה אותו. ואת הסיפור הזה אנחנו מכירים מסוף ספר שמואל, שמואל ב' פרק כ"ד, סיפור שמנותק מהקונטקסט הכרונולוגי, אז אנחנו לא יודעים מתי זה קרה,
כלומר, הוא לא שם אותו בתוך קונטקסט כרונולוגי מסודר, אבל הוא מתחיל, ואני, פה אתם, אין לנו כאן התחלת הסיפור, התחלת הסיפור היא בכך שדוד עורך מפקד, ומשום מה המפקד הזה זה דבר נורא והיום בעיני אדוני, ולא ניכנס לשאלה למה, אבל מגיע לו עונש על כך. ואז נותנים לדוד לבחור בין שלושה, כן, אבל יש לירושלים אגדות שנקרחות עם מלאך, אז הוא שולח לירוש... את ירושלים לשחתה, וינחם אדוני אל הרעה, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב אתה הרף ידיך, מלאך אדוני היה עם גורן הערבנה, היבוסי, ויאמר דוד אל אדוני, בירותו את המלאך המכה בעם, ויאמר, הנה אנוכי חטאתי ואנוכי הבאתי, ואלה הצון מה עשו, תהינה ידך בי ובבית אבי, כן, ואני מדלגת קצת הלאה, והוא מגיע לערבנה, ואחרי שהסיפור הזה, המקום שבו המלאך הושיט את ידו להשחית את ירושלים, והאל אמר לו, הרף נא את ידך, המקום הזה דוד קונה את הגורן, כן? ובמקום הזה הוא בונה שם מזבח, ואיבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויעתר אדוני לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל. את התמונה הזו, אם אתם זוכרים, בעל דברי הימים חיבר עם סיפור העקדה. כי אומר, שלמה בנה את המקדש איפה? בהר המוריה, רמז, סיפור העקדה. ובמקום שאותו דוד קנה, הרי הוא גורן הערבנה, שהוא בנה בו מזבח ושאחר כך יהפוך להיות בית המקדש ששלמה בונה. אז יש לנו כאן סיפור שכרוך עם דוד, כרוך עם קנייה, וכרוך עם מלאך, והעניין הזה של המלאך, אנחנו נראה שהוא חוזר על עצמו בכמה וכמה וריאציות שונות שנקשרות לירושלים. כבר ראינו עוד אלמנט אחד, אלמנט אחד שאנחנו דיברנו עליו, זה השורש צדק שקשור לירושלים, שכנראה היה השם של האל המקומי של העיר, והשושלת שלה, של הכהנים שלה, והמלכי צדק, והאדוני צדק, וצדוק הכהן וכן הלאה. והדבר השני שאנחנו רואים, זה את העניין של המלאך המשחית או המלאך המגן, המלאך הזה שאנחנו רואים אותו בעקדת יצחק, ושאנחנו רואים אותו כאן בסיפור של קניית. מהצד. אבל אנחנו מסתכלים עכשיו על המבנה הזה, שהוא אולי אחד השרידים הבודדים לירושלים של המאה העשירית. וכשאנחנו מדברים על ירושלים של דוד, ואנחנו מחפשים את העיר הזאת שנקשרה אל הדמות, כמו שאמרתי לכם כבר בחלק הראשון של השיעור, אי אפשר להפריד את ירושלים מדוד, אי אפשר להפריד את דוד מירושלים. כמה שנרצה, ואנחנו אומרים את זה, הסיפור של ירושלים הנצחית כנראה מאוחר יותר. הוא כנראה מתחיל רק ב-701, ומשם הוא תופס תאוצה. אבל הסיפור של ירושלים כעיר, כעיר חשובה, חוזר אחורנית דוד. אי אפשר לנתק את דוד מירושלים. ולכן אנחנו מחפשים את ירושלים של המאה העשירית עם דוד. דוד עצמו, יש מילה אחת שמזכירה אותו, ואנחנו תכף נעשה כאן את כל נפרוס כאן את כל האפשרות. דוד הוא המלך הנבחר. ותשימו לב, דוד הוא צעיר הבנים. אתם זוכרים ששמואל הולך להמליך אותו? כן, הוא הולך לבית לחם, והוא מתחיל מהבן הבכור, והוא אומר, זה גבוה, זה נאה, זה ודאי המלך, ואלוהים אומר לו, זה לא זה. וכך הוא עובר מאחד לשני את כל האחים, עד שהוא עובר על כולם, ואז הוא אומר, מה קורה פה? אף אחד מהם זה לא הנבחר. ואלוהים אומר לו, יש עוד אחד. כן, ההוא שם שהלך למדבר,
הילד הקטן, דוד, הוא זה שיהפוך להיות הנבחר. המוטיב של רב יעבוד צעיר. רב יעבוד צעיר הוא אחד המוטיבים הבולטים ביותר במקרא בכלל. עם ישראל עצמו הוא עם צעיר. עם ישראל תופס את עצמו כעם שעלה על במת ההיסטוריה, הוא לא היה קיים בבריאה. עכשיו תשימו לב, גם זאת לא תפיסה רגילה. רוב העמים, התפיסה שלהם, אנחנו היינו כאן מאז בריאת העולם. אנחנו נוסדנו עם בריאת העולם. אינו מאלי שבבלים קמו מתקופת בריאת העולם. מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה אוטוכטוני. לא מילה ש... אני לא חושבת אותה על הלוח, לא חייבים לזכור, אבל זה מה שנקרא ילידים. נולדנו כאן, כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן הייתי כל השנים, אף פעם לא באתי מבחוץ. הסיפור של עם ישראל הוא סיפור אחר. הוא סיפור שנותן אלטרנטיבה אחרת לתפיסה המיתולוגית, וזאת האלטרנטיבה של הבחירה. כשיש לנו בחירה, אין לנו מיתוס. או שיש לנו מיתוס אחר, נקרא לזה ככה, הנרטיב הוא שונה. עם ישראל תופס את עצמו כעם צעיר יחסית, כעם שנבחר על ידי האל, עם שלא נולד בארץ, הוא בא אליה מבחוץ. ואגב, הקטע הזה של לבוא אל הארץ מבחוץ, חוזר על עצמו פעם אחר פעם אחר פעם בהיסטוריה של עם ישראל. אברהם נולד באור כסדים. לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. היא אפילו לא נקראת ארץ ישראל. איך קוראים לה? ארץ כנען. נקראת על שם העם שחי בה. עם ישראל עצמו בא אל הארץ מבחוץ, ממצרים. והפעם השלישית כמובן עם שיבת ציון, אחרי 586, אחרי שהעם ישראל איבד את ארצו ויצא בגלות, גלות בבל, הוא שב בתקופה הפרסית, אחרי הצהרת כורש, והוא שב חזרה לארצו, שוב הוא בא מבחוץ לתוך הארץ שלו. והארץ היא ארץ הבחירה, העם הוא עם הבחירה, המלך הוא מלך הבחירה, דוד אשר נבחר, והם כולם הצעירים. עם ישראל הוא עם צעיר בהיסטוריה העולמית. זה נשמע היום קצת אבסורד, כי אנחנו חושבים על עצמנו כאלה איזשהו עם עתיק כזה שחי כאן מאז ומתמיד. אבל התנך לא מציג את זה בצורה כזאת. כל הפרקים, 11 הפרקים הראשונים שמספרים על בריאת העולם, ואיך נוצרו העמים, ויש לנו בפרק י' לוח העמים, יש לוח שמתאר 70 עמים, ומי הבן של מי, שם, חם ויפת, והילדים שלהם, וכל אחד, והעמים שנוצרו להם, ישראל לא נזכר שם. כי ישראל הוא עולה מאוחר על במת ההיסטוריה, הוא עם נבחר. האתוס הלאומי שלו לא בנוי על מיתוס של אנחנו היינו כאן מאז ומתמיד, אלא בנוי על אתוס של אנחנו העם הנבחר, ואלוהים בחר את הארץ הזאת לתת לנו אותה. עכשיו, הדברים האלה לא יכולים להתקיים ביחד. כלומר, אתה לא יכול להגיד, גם אני הייתי פה מאז ומתמיד, וגם אלוהים בחר את הארץ הזאת ונתן לי אותה אחרי שהוא בחר בי. והבחירה היא כמעט תמיד בניגוד לסדר הטבעי של הדברים. ותשימו לב אגב, שבסיפור המקראי זה חוזר על עצמו פעם אחר פעם אחר פעם, שתמיד הבן הצעיר תופס את מקום הבחור. בניגוד לסדר הטבעי של הדברים. כן? אז יש לנו שני אחים, אז ישמעאל ויצחק, יצחק יקבל את הבחירה. כן, יש לנו עשיו ויעקב, עשיו הוא הבכור, יעקב יקבל את הבחירה. כן, הוא תופס את מקום הראשון. למה? כי זאת ההוכחה לכך שהאל בחר בו. כי אם זה היה לפי הסדר הטבעי של הדברים, אז זה בסדר, ככה זה סדר הדברים הטבעי, הנורמלי. אבל ההוכחה לכך שמדובר בבחירה של האל היא שנעשה כאן היפוך של הסדר הנורמלי של הדברים. עם ישראל מציג את עצמו כעם שבא אל הארץ שלו מבחוץ. עכשיו, אני לא נכנסת כרגע בכלל לשאלה אם זה נכון היסטורית או לא. רמז לא. אבל אנחנו לא ניכנס לשאלה הזאת. כך הם מציגים את עצמם. אנחנו באנו מבחוץ. אנחנו כבשנו את הארץ הזאת מבחוץ. אנחנו קיבלנו אותה כי זאת ארץ בחירה, כי אנחנו עם בחירה, כי המלך שלנו הוא מלך בחירה. והנה הדבר הזה משליך גם על העיר שלו, זאת עיר הבחירה. היא לא העיר הבכורה עם כף, היא לא העיר המיתולוגית שהייתה קיימת מימי הבריאה, ההפך, היא הייתה עיר נוכרית. עד רבה, תשימו לב שירושלים היא העיר הנוכריה האחרונה שנכבשה לפי הסיפור המקראי. כל הנרטיב המקראי בספר יהושע שמתאר את כיבוש הארץ ומזכיר את ירושלים, כמו שאמרתי לכם, ירושלים מזכרת שם לראשונה, לא מתאר את כיבוש את ירושלים,
למרות שהוא אומר שכל הארץ נכבשה, אבל את היבוסי יושב ירושלים לא יכלו להוריש עד היום הזה. זה בחלק השני של ספר יהושע, פרק תתרב, פסוק 63. גם בספר שופטים פרק א' הם חוזרים על זה, למרות ששם יש איזשהו סיפור קטן של כיבוש ירושלים, כלומר היו מסורות על כיבוש ירושלים, אבל שוב, מישהו מדחיק את זה ומשתיק את זה, לא רוצים להזכיר את זה, כי משאירים את ירושלים לסוף, לסוף, לסוף. למי? לדוד. דוד יכבוש את ירושלים. ועד ימי דוד ירושלים הייתה בלתי חשובה. היא הייתה יבוסית, היא הייתה נוכרית. לא נסור אל העיר, העיר היבוסי הזה, אשר לא מבני ישראל, מה? אמרתי לכם, אומר את זה הנער לאיש הלוי בספר שופטים פרק י"ט. לא, היא לא ישראלית בכלל, מה יש לנו? מה לה יש לנו לחפש שם? היא נוכרית. היא לא חשובה, היא לא שלנו. היא תהיה עיר הבחירה, העיר האחרונה שתיכבש על ידי דוד, עיר הבחירה. אז אני כאן שוב, המשחק פה הוא כאן בין הבכורה ובין הבחירה. וירושלים הופכת להיות עיר הבחירה. ותשימו לב, עיר הבחירה, זאת אומרת שאנחנו מוותרים על המסורות המיתולוגיות, המסורות האלה שלא ילכו לאיבוד, וכמו שאמרתי, חז"ל ישאבו אותם החוצה וינפחו אותם ויהפכו את ירושלים, ישימו את ירושלים בחזרה כעיר המיתולוגית, עיר הבכורה, העיר שממנה נוסד העולם ושם נברא האדם הראשון ושם הכל התחיל. אבל לא בתנ"ך. לפחות לא במסורות המרכזיות. אמרתי לכם, זה מופיע, זה מופיע בשוליים, אנחנו רואים את הרמזים לזה, אבל זה לא קיים במרכז. המרכז הופך את ירושלים לעיר דוד, עיר הבחירה, העיר שהאל יבחר בה, ולכן, וזו המילה פה שאני חוזרת אליה עכשיו, זה העניין של המיתוג. משהו אחר. כי ערים רבות, אנחנו אומרים, יש להם יומרה להיות העיר הבכורה. וכמו שהראיתי לכם, המסורות קדושה של ערים בארץ ישראל, של שם, של חברון, של בית אל, של מקומות רבים שונים, כולם חוזרים חזרה לימי האבות, האל התגלה שם, הם בנו שם מזבח, היה שם מקדש, היה שם מקום קדוש. ירושלים עוד מקום כזה? לא, ירושלים זה סיפור אחר לגמרי. ממתגים את ירושלים כמשהו אחר לגמרי. היא לא ברת תחרות, היא שייכת לרובד אחר, רובד של בחירה. וכמו שאמרתי, זה מתקשר למסורות, על העם, על הארץ ועל השושלת המלכותית. הם כולם מסורות של בחירה ולא בחורה. גם דוד לא היה המלך הראשון, היה שאול לפניו. כן? אבל הוא זה שנבחר בסופו של דבר, והוא זה שמייסד את השושלת שתישאר. אז הנה שתי אלטרנטיבות. מה שמשאיר אותנו עם סיפור הכיבוש של ירושלים, ואני רק אזכיר אותו, כי הוא באמת, הוא זה שתופס את כל ה... כן, עיר הבחירה, עיר שקשורה למלך הנבחר, דוד כבש אותה. הסיפור הזה הוא מאוד קשה, אני לא הולכת לפרש את כל העניינים פה, אבל אני אקרא אותו לכם, כי הוא הסיפור שמתאר איך ירושלים הפכה לבירת ישראל. ואל המלך ואנשיו ירושלים, אל היבוסי יושב הארץ, כי כמו שאנחנו מבינים, העיר לא יכולה להיות ישראלית עד שדוד כובש אותה, והיא ממותגת כיבוסית. ואומר לדוד למור, לא תבוא הנה, כי היא מסירך העברים והפסחים, למור לא יבוא דוד הנה. מאוד קשה הטקסט כאן, אני לא נכנסת אליו. וילקוט דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד. ואומר דוד ביום ההוא, כל מכה היבוסי ויגע בצינור, וזה נתקע. לא ברור לנו מה זאת אומרת, זה נשמע כמו התחלה של תנאי, אבל אין לו חלק שני, הטקסט מאוד קשה כאן, ואת הפסחים ואת העברים שנואי נפש דוד, על כן יאמרו עיוור ופיסח לא יבוא אל הבית. זה נשמע קצת כמו כתב חידה כזה, כן? כתב חידה שמאוד קשה לפענח אותו, וישב דוד במצודה ויקרא לה עיר דוד, ויבן דוד סביב מן המילו והביתה, וילך דוד הלוך וגדול ואדוני אלוהי צבאות עמו. אז בלי להיכנס לפרטים של הסיפור שהם מאוד בעייתיים ומאוד קשים, ומה זה הסיפור עם העברים והפסחים והמכה היבוסי ויגע בצינור ובאיזה צינור מדובר, והאם זה, כמו שטענו פעם, האם זה פיר וורן, רמז פיר וורן לא היה קיים בכלל במאה העשירית לפני הספירה, אבל אנחנו נמשיך הלאה.